טוב, אז מסתבר שיש לי חוב קטן עבורכם. כמה מכם כתבו לי בתגובות שחסר לי שלב אחד שלא העליתי. אז אני מציג לכם את השלב האבוד כעת, ולא, אין לי תירוץ איך פספסתי אותו. כמו שאתם יודעים או לא, אני מעלה עדכונים כל הזמן על המשחק. אז תעקבו אחרי הערוץ כדי להישאר מעודכנים ולהיות ראשונים לשלבים החדשים. ועכשיו בואו נמשיך לחוב שיש לי אליכם. מאז שקניתי סקייט, נהייתי פטיש. בוא נה, פטישים רציניים אתם.